תעיפו את זה לתקרה, אני רוצה לצלם את כולכם. ארבל, איפה חן? רגע. ילדים, אני רוצה להגיד לכם משהו. אני יכולה להגיד לכם משהו? אחר כך, יפה, כל אחד ייקח בלון, ויפה תיקח אתכם החוצה, וכל ילד ישלח בלון לשמיים עם ברכה לארבל ולחן. בסדר? שהשמיים יהיו צבעונים, ושתהיה להם את השנה הכי צבעונית שיכולה להיות. אני חושבת שנצא עכשיו. יאללה. אוקיי. אז יאללה, כל אחד ייקח בלון. רגע, ברק, שני הבלונים האלה לחן ולארבל. תשאירו אותם בכיתה, תעזוב אותם, יופי. זהו. ארבל, אתם צריכים לבחור משאלה? אוקיי. רגע, את זה לא צילמתי עוד. לא, לשבת, לא עומדים. זה משנה שעברה הראש הזה. לא עומדים. כן. תתחכו שאני אוכל לצלם את כולכם. ברכה ומשאלה.